שלום ברווזים, היום דיברתי אולי עם אחד האנשים עם הכי הרבה תשוקה לאנימציה. אם אתם מגיעים מהתחום, כנראה ששמעתם על יוני סלמון, היוצר של הבלוג המוכר שוליית הקוסם, שקיים כבר מעל 10 שנים. היום הייתה לנו שיחה מאוד מרתקת על אנימציה, יצירה, הוראה, ואיך כל התחומים האלה קשורים בסוף לרעיונות רוחניים שהוא נחשף אליהם בישיבה שהוא למד בה. אז אם עוד לא נרשמתם לערוץ, תלחצו פה על ההרשמה לדה אקדמי, תעשו גם לייק, בקיצור תלחצו פה על כל הכפתורים שאתם רואים, פתיח ומתחילים. עד המערך, יוצרים מוכשרים מהתעשייה כדי למלא חלל ריק של חברים שחסרים לו בחיים. שלום יוני סלמון, עם שין. נכון, סלמון בשין. שלום, ערב טוב, ושמח להיות כאן. תודה שבאת. אז אני תופס אותך בתקופה קצת מוזרה, דיברנו קצת לפני, והייתי שמח שתספר לי מה גרם לשינוי הזה. אתה באיזושהי תקופת מעבר ממנשר למקום עבודה חדש, אחרי 6 שנים. כן. למה זה קורה? טוב, אז קודם כל, אני תמיד הייתי עצמאי במקביל. אני אדם שמאמין שלשקוע בהוראה זה דבר מסוכן. וצריך תמיד להיות גם מקושר לתעשייה, אבל גם להמשיך להיות יוצר. אז איפשהו במשך 6 שנים ג'ינגלתי את כל הדברים האלה. גם להיות יוצר עצמאי, עשיתי סרט קצר ניגון עם אלון רותם. גם עבודות פרילנס, בתור סטורי בורדר, בתור במאי אנימציה, דו-מימד, וגם בהוראה. בעיקר במנשר. אבל כן, אחרי 6 שנים החלטתי להעביר את המפתחות לגיא חיות, שהיה גם סטודנט שלי, ועכשיו הוא ממשיך הלאה. אני חושב כאילו זה לא קל להיות ראש מחלקה. עכשיו אני יכול לדבר יותר בחופשיות. זה לא דבר קל. אחד מהם שהכי קשים לי בכלל בתפקידים שדורשים ייצוגיות, זה הצורך הזה כל הזמן להיות, לדעת שאתה מסתובב עם איזשהו טייטל. וטייטלים הם בדרך כלל שקריים. או שהם מנופחים. אבל מה לעשות שאנחנו נמצאים בעולם שבו אנשים מסתכלים עליך קודם כל באמצעות הטייטלים. כאילו יש את יוני סלמון. יוני סלמון ראש מחלקה, זה כאילו משהו אחר. עכשיו, אני לא אדם שאוהב את הדברים האלה. אז זה קצת נחמד לשים את הדבר הזה מאחוריי. למרות שאני לא יודע, אולי תמיד... תמיד כולנו חיים קצת באיזה פיצול אישיות לגבי מי שאנחנו והטייטל שאנחנו נושאים. אבל בכל זאת היית שם 6 שנים, כראש מחלקה. כי יש לי פשן די מטורף, אני חושב שסטודנטים שלי יכולים להעיד. אני אוהב אנימציה, ואני אוהב להפיץ את כל ידע שקיים לגבי אנימציה. זאת גם הסיבה שאני מנהל גם בלוג וגם קבוצות פייסבוק וגם אינסטגרם. וגם, בקיצור, אני מנסה להפיץ כמה שיותר מידע על קולות קוראים, על איך... החל מאיך עושים ווק סייקל וכדור קופץ, ועד ניתוח של סרטים. אז אני חושב שזאת האנרגיה שבסופו של דבר היא זאת שהניעה. ומנשר, אני חושב שאחד הדברים שמיוחדים בו זה שהצד האנושי הוא מאוד מאוד דומיננטי. זאת אומרת, יש את הצד המקצועי, אבל גם הקשר הוא מאוד מאוד אישי. וזה משהו שלי היה יותר משמעותי אפילו מההוראה. עצם היכולת להיות בקשר כזה, אתה יודע, אחד על אחד, אנשים נכנסים לחדר שלי, יכולים לדבר על כל דבר. זה שאני יכול להעלות דברים רגשיים או מחשבות שיש לי על אומנות האנימציה או אומנות בכלל לתוך השיעורים. אני חושב שזה מה שהיה אחד הדברים הכי כיפים. אני שמעתי אותך מדבר קצת לפני זה, קצת הסתכלתי. מרגישים באמת את התשוקה הזאת מרחוק. זה משהו שמוליך אותך גם כמרצה שמלמד וגם כראש מחלקה? כן, אבל זה לא התחיל בהוראה, זה התחיל הרבה לפני. זאת אומרת, אני חושב שזה משותף להרבה אנימטורים שהם קצת דמויות אנימציה בעצמם. אתה זוכר את הקטע ברוג'ר רביט בטח, שהוא שואל אותו, מה, יכולת להוציא את האזיקים כל הזמן? והוא אומר, לא, רק שזה מצחיק. אז יש בזה משהו שאנחנו כאילו לא אוהבים לגמרי לעבוד לפי החוקים של הגרביטציה או של המציאות. אנחנו אוהבים לקחת את הדברים לכיוון שלנו. ומהבחינה הזאת, בהחלט כן, זה הכיוון שלי. יפה, אז בוא נלך באמת קצת אחורה. איך זה התחיל אצלך, הקטע של אנימציה? טוב, התחלתי לצייר בערך בגיל 4, אבל אני חושב שלאט לאט, לא בצורה מודעת, אבל חלחל ש... כי הרבה ילדים מתחילים מקומיקס, אני חושב. ואצלי זה היה, אני זוכר, אחד הזיכרונות הראשונים שלי היה שאני לוקח חתיכת נייר, שם אותה על הטלוויזיה כשיש את הדרדסים, ומנסה להעתיק. עכשיו, כילד, בטח פשוט ניסיתי להעתיק אותם.
אבל אני, זה הפרשנות שלי, שאני מטעין את הדימוי הזה רטרואקטיבית, זה שבעצם ניסיתי לצייר לא את הדרדסים, אלא משהו שהוא היה חמקמק יותר, וזה באמת את האנימציה עצמה. אז כמובן שלא הייתי מודע לזה אז, אני חושב שגם בטח זו המצאה שלי שהמצאתי אותה, אבל בגיל 12 ממש התחלתי ללמוד אנימציה. בחוג היחידי נראה לי שהיה בארץ, בסינמטק תל אביב, צביקה אורן, שגם לימד אצלי במנשר, במחלקה, וגם לימד אותי בבצלאל. אז למדתי אצלו בגיל 12 ממש אנימציה על נייר, אולד סקול. אצלי כאילו היה ברור שזה, אתה יודע, שזה זה. כאילו הרגשתי שכתוב לי על המצח שאנימטור, זה לא... לא יכולתי להתכחש לזה. אני זוכר איזה זיכרון שקודם כל כל המחברות שלי גם תמיד היה להם ציורים פשוט. לא, אף פעם לא הייתי כותב כלום. הדבר היחיד שהייתי אוהב לעשות, שהיה מתחיל שיעור חדש, פעם היינו עושים שער. לא יודע אם אתה זוכר, כנראה גם אתה. נגיד היה מקצוע חדש, אז היינו עושים שער. אז אצלי תמיד היה רק שער, וכל המחברת ריקה. הייתי לוקח את האותיות בהתחלה, צובע אותם בצבעים, עושה להם אפקטים, וזהו. ולא כותב כלום על המקצוע. זה הזיכרון שלי, אבל אני זוכר כן שבאיזשהו שלב נכנסו כל מיני מין מחברות כאלה שבפינות היה אנימציה, שהיו מדפדפים אותם, ואז אני... שזה הגיע מוכן כאילו? טבוע במחברת, ואז הסתכלתי זה ואמרתי, וואלה, מגניב, ואז התחלתי לקחת את השורות שמתחת, ואני זוכר שהייתי עושה זה בעצמי. עכשיו, התחלתי סתם לצייר איזשהו עיגול, העברתי דף, עוד עיגול, עוד עיגול, עוד עיגול, ואז, וגם... שאתה כל פעם שאתה מעביר דף, אז דאגתי גם לצייר ממש חזק, כדי שיראו את הסימן מהדף הקודם. אני תמיד חושש מלהתחיל את החיבור לאנימציה מהקיצורי דרך. כאילו, אני אומר על עצמי, איזה מזל שאני גדלתי בתקופה שבה לא היה לי את זה, אבל כשהתחלתי על נייר ועם מצלמת פילים מיושנת שהיה צריך לשלוח לפיתוח, כי לפעמים באמת נראה לי, אם מתחילים מהמקום של ה... של המחשב שמקצר לך תהליכים, נורא קשה לחזור אחורה לסיזיפיות של הפריים ביי פריים. מצד שני, אני חושב שיש מבחן כזה שבאמת לא כולם, רוב האנשים בעולם לא בנויים לסיזיפיות הזאת. זאת אומרת, זה פשוט שובר אותם. גם אנשים שבאים ללמוד אנימציה, לפעמים זה הרגע שבו הם מבינים אם זה מתאים להם או לא. בערך בציור ה-45, כזה, אוקיי, מה, ככה הולכים לראות החיים שלי? כשדיברנו לפני, אמרת לי שדרך הישיבה שלך מצאת איזשהו קשר בין רעיונות רוחניים לאנימציה. והייתי שמח שתרחיב על זה קצת. טוב, אז יש לי בלוג כבר 10 שנים שנקרא שוליית הקוסם, והוא באמת נולד בישיבה, כמה מפתיע. קודם כל, למדתי בישיבה מאוד מאוד ליברלית, שקיבלו את זה בהבנה. ישיבה, איך לקרוא לזה, נאו-חסידית, אותניאל. ואז אני באתי עם כל המטענים שלי של אנימציה והסרטים שאני אוהב, שזה בעיקר דיסני. ופתאום התחלתי ללמוד כל מיני תורות רוחניות, חסידיות. באיזה גיל זה היה, אלוני? באיזה גיל? 18. אחרי התיכון ולפני הצבא, זאת אומרת, זה הסדר, לומדים גם לפני הצבא, גם אחרי הצבא. והמוח שלי זה כמו, אתה מכיר את זה, שיש כאילו חיוותים של נוירונים, זאת אומרת שהמוח יוצר חיבורים גם איפה שהם לא קיימים, ופשוט אני לומד רעיונות מסוימים, והם מתחברים לי למלך האריות, ומתחברים לי לצצו של סיפור, ומתחברים לי למיליון דברים, ונהייתי מוצף. המאמר שאני הכי גאה בו מהתקופה ההיא, זה ניתוח שנפרס על פני 3 מאמרים של רוג'ר רביט, באמת. שפתאום, כאילו, כשאני ראיתי את רוג'ר רביט, קודם כל לא הכרתי את צ'יינטאון אז, לא ידעתי עד כמה זה מבוסס על זה, לא ידעתי הרבה דברים. וכל מיני פשוט אמרתי, אוקיי, זה סיפור נחמד, יש דמות מצוירת, עולם של דמות מצוירות, הן נרדפות. אתה יודע, זה העלילה על פני השטח. אבל פתאום בין השורות קוראים שם דברים נורא מעניינים, למשל. אתה יודע, זה שאלות שעולות מתוכך ואתה בתחילה לא מוצא להם תשובה ואחר כך כן. למשל, מי זה הרע? מי זה השופט הזה? השופט דום. הרי לא מראים לנו איזה טון הוא. רק בסוף אנחנו מגלים ברמז שהוא דמות צהובה. זאת אומרת, הוא מוריד את הכפפה שלו, שהוא מתחפש, ואנחנו רואים שהיד שלו יכולה להפוך למיליון דברים, אבל מה שמשותף להם זה שהם צהובים. ואז אתה שואל את עצמך, אוקיי, למה זה? ואז אתה מגלה שכאילו, שזאת הסיבה שהפלילו את רוג'ר רביט, כי הוא הטון היחיד שיש לו כפפות צהובות. טוב, זה לא רעיון רוחני במיוחד. העניין היותר משמעותי, סתם, אני זורק לך באמת אנקדוטה אחת, זה שמה דום בעצם בא ואומר. הוא בא ואומר שהוא טון משוגע,
הוא טון הכי משוגע, זאת אומרת, כזה שגם מסוגל לרצוח, ואומר, מה הדרך להיות, לעשות בעולם שלנו את הדברים הכי משוגעים? להיות שופט. זאת אומרת, הוא בעצם, בזה שהוא לבש מסכה של בן אדם, הוא יכל בעזרת זה לעשות כל פשע הכי חמור. ואני חושב שזאת אמירה, כאילו, שכשאתה חושב על זה, היא נורא נורא מטרידה לגבי, אתה יודע, מה שנקרא פשע שנעשה באמצעות החוק, ואיפה דווקא הדמויות שהן יותר ביזריות, או אקסצנטריות, ונראים לך כמו אנשים המוזרים, הם בעצם לא הפושעים הגדולים. ומעבר לזה, באמת, כל העניין הזה של המסכת גומי שהוא לובש. אבל אני מודה שבשנים האחרונות, אחד מהם שהכי מלווים אותי לגבי רוג'ר רביט, סליחה שאני קופץ קדימה, 20 שנה, זה העניין של מה שקורה בסוף, שאקמי בעצם מוריש את הדמויות שלו, מוריש את טונטאון לדמויות שלו. כי הוא בעצם משהו, המסר ששפילברג ודיסני ווורנר שחלברו לו הסרט הזה, אומרים לנו זה של התאגידים בסופו של דבר לא אמורים לשלוט בדמויות המצוירות שאנחנו אוהבים, אלא דמות מצוירת בעצם שייכת לעצמה, והיא שייכת לקהל. וזה משהו שבשנים האחרונות נורא נורא מטריד אותי, כי אני לא יודע אם אנשים מודעים לזה, אבל הזכויות על מיקי מאוס הם כבר כמעט 100 שנה. ודיסני עדיין מחזיקים בו, זאת אומרת, הוא באמת המותג שלהם. ואחד הקמפיינים שניסיתי להרים בחוסר הצלחה בשנתיים האחרונות זה לשחרר את מיקי. זאת אומרת, להפעיל לחץ שדיסני יוותרו עליו מרצונם. יהפכו אותם להיות יהפכו אותו. למה זה חשוב לך אבל ש... אז קודם כל, כי אני חושב שהתרבות האנושית, יש ספר שאני מאוד אוהב, שנקרא Still Like an Artist, שהוא מדבר על זה שבעצם התרבות האנושית אף פעם לא הייתה מקורית. היא תמיד הייתה בנויה בשכבות על דברים קודמים. החוקים של זכויות יוצרים, בעצם מה שהם עשו זה, הם תקעו מקל בגלגלים של התרבות. למה? כי הם יצרו אשליה, כאילו אתה אמור לחדש תמיד. ובעצם כל דבר שיותר מדי מתייחס ליצירה קודמת, הוא לא חוקי. ובהתחלה זה עוד היה בסדר, היה בזה איזה היגיון, כי אמרו, אוקיי, אנשים צריכים להרוויח כסף מהיצירה שלהם, אבל זה הפך להיות משהו כל כך דורסני, שבאמת אנחנו חיים במצב שבו, תסתכל סביבך, אנחנו מוקפים ברימייקים. זאת אומרת, זה דיקה את היכולת ואת הרצון ואת המוטיבציה ליצור משהו חדש. ואנחנו מוקפים בפריקולים, סיקולים, רימייקים, לייב אקשן. למה? כי חלק מהעניין זה שדיסני פשוט כדי לשמר את זכויות היוצרים שלהם, הם יוצרים גרסאות וגרסאות של גרסאות של דברים. וכשאתה מסתכל על הסרטים שאמרו... יוני, אתה לא חושב אבל שאם זה לא היה למשל, ואוקיי, לא היה זכויות על הדברים האלה, אז אנשים היו קצת יותר עצלנים לגבי היצירתיות שלהם. למה שאני אמציא משהו אחד? בוא ניקח את הדמות שכבר קיימת ונייצר איתה את העולם שלי, ולא יהיה את המחשבה הזאת לצאת מהקופסה ולהגיד איך אני יכול לבנות פה עולם אחר. כן, זאת נקודה נורא משמעותית, למרות שבפועל אני חושב זה כאילו יוצר מציאות הפוכה. זאת אומרת, הכוח של התאגידים והכוח של בכלל של זכויות יוצרים הוא כל כך חזק, שאתה גם בצורה לא מודעת, אתה מפחד, אולי היית מושפע ממשהו, שזה פחד מגוחך, אבל גם בפועל אתה רואה שאנחנו, מה זה גרם, יש פחות יצירה מקורית, אבל שני הדברים האלה זה לא התשובה, לפי דעתי, התשובה היותר עמוקה היא שברגע שאתה אומר לבן אדם, תרגיש חופשי, התרבות האנושית היא הבריכה שאתה שוחה בה, מזה יבוא משהו מקורי. אבל אם אתה תצעק על מישהו, תהיה מקורי, תחדש לי עכשיו, אף אחד לא מסוגל לעבוד ככה. אתה עובד עם סטודנטים, אתה יודע שאם אתה אומר לסטודנט בשנה א', תעשה מה שאתה רוצה, תהיה חופשי לגמרי, אל תחכה משהו שכבר עשו, כאילו תיצור משהו רע, אתה תקבל שיתוק. זה לא עובד ככה. היצור האנושי לא עובד ככה. אתה קצת אומר שזה דומה לעולם הקפיטליסטי. כל העניין הזה עם זכויות. כן, אתה יודע, זה יחסי אהבה שנאה. זאת אומרת, אני מאמין בקפיטליזם טוב, קפיטליזם שבאמת יודע בצורה טבעית ליצור איזונים. במקום מסוים, זכויות היוצרים הן לא קפיטליסטיות, בגלל שאנחנו, הרי מי מעניק למישהו זכויות על קניין רוחני? זאת אומרת, זה לא זכות טבעית, זאת זכות מומצאת, שהחברה החליטה לתגמל אנשים שיצרו רעיונות, כי הרי רעיונות בעצם הם לא מוצר. זאת אומרת, ברור שאם לי יש כיסא, אתה לא תגנוב לי את הכיסא. אבל אם אני חיברתי שיר, מה אני בדיוק מונע ממך לגנוב? אז אני אומר, זה החברה החליטה לתגמל אומנים, שזה יופי של דבר, אבל המקום שבו באמת החברה לא עשתה את התפקיד שלה, זה להיות מודע להשלכות של זה. כי מבחינתי,
אני לא אגיד שאני כזה קפיטליסט, אבל הקפיטליסט שבי אומר, ההפך, קפיטליזם אמיתי זה לתת לאנשים חופש ליצור, ולא לבוא בתור הבוס הגדול ולהגיד להם, אתה לא תיצור, כי מישהו צייר משהו דומה לפני 5 שנים או 50 שנה. אבל איך אתה יוצר את האיזון הזה שא' יהיה מקום ליצירה וב' לא יגנבו אחד מהשני? קודם כל, אפשר להגביל, כמו שהיה בהתחלה, תן לבן אדם לחיות, למות, תן ליורשים שלו ליהנות מזה, ואחר כך, למי אכפת? תן לי לאנשים לצייר חולצות של מיקי מאוס, לעשות סרטים של מיקי מאוס, למי אכפת? מי שכבר לא נמצא פה, מבחינתך בוא נוציא את זה החוצה ושכולם ייהנו מזה. אני חושב שלעשות ההפך מזה, זה ממש, באמת אני מרגיש את זה, לקחת מקלות בגלגלים של ההיסטוריה. זה לקחת משהו שהוא נורא טבעי לבן אדם, שזה להיות מושפע ממוזיקה ומאומנות ומהכל, ולהגיד לו, לא, אתה חייב משפטית למתג את עצמך כייחודי. וזה מוביל גם למקומות פחדניים. אני רואה לפעמים שגם עליי, שאני יוצר משהו, אז אני מנסה לחדש בצורה מלאכותית. זאת אומרת, אני פשוט יוצא משהו שהוא נורא נורא שלי, ואני מונע מעצמי להיות מושפע. מה רע בלהיות מושפע? ואם אני מחזיר אותך שוב פעם בחזרה לישיבה, איפה ראית שם את הדמיון בישיבה שאתה היית בה? זאת אומרת, דיברת על רוג'ר רביט, אבל איפה ראית את זה בעולם שלך, בעולם הרוחני? אז תן לי שנייה. אני, כאילו, אני מנסה, אתה שואל פה על נקודה מאוד מאוד ספציפית. אוקיי. אז אני חושב שזה קשור מאוד אליי. זאת אומרת, זה לא משהו שיכול לקרות למישהו אחר, בטח לא בעוצמה הזאת. החשיבה שלי היא חשיבה ויזואלית. זאת אומרת, נגיד אני שומע איזה רעיון, איזה תורה. זה לא נשאר אצלי טקסט. זה מלא ציורים בראש, והציורים מתחברים, כמו שאמרתי לגבי הזכויות יוצרים שדיברנו, לים של דימויים שאני נושא איתי. זאת אומרת, זה פשוט לינקים כאלה שהמוח אוהב נורא לחבר, כמו שאתה רואה סרט, ויש שני שוטים, והמוח שלך יוצר את החיבור בין שני השוטים, אז נגיד אני יכול ללמוד משהו, ואז אומר, היי, זה מזכיר לי את היפהפייה הנרדמת. ואז פתאום המוח שלי כאילו פשוט רץ מעצמו, אומר, רגע, למה היפהפייה הנרדמת בעצם קוראים לה אורורה? ולמה היא שושנה? ורגע, היא שושנה, אז בעצם הטירה מוקפת בקוצים בגלל שהיא שושנה. זה הדברים כאלה שנורא נורא מניעים את עצמם, ואני חוזר לשאלה שלך, אני חושב שבסופו של דבר, מה שנכון גם לגבי רוחניות וגם לגבי תרבות פופולרית ואנימציה, זה שהכל יונק מתת מודע, קולקטיבי. וכשאתה מבין את זה, שכשאתה מדבר על היפהפייה הנרדמת, אתה לא מדבר על היפהפייה הנרדמת. אתה מדבר על דברים הרבה הרבה יותר קדומים, שהיפהפייה הנרדמת זה ביטוי של זה, אז פתאום אתה באמת מרגיש בעל הבית, אתה מרגיש בנוח, כי אתה לא, הגבולות הם מלאכותיים. אז היה רב אחד שאמר לפני 3,000 שנה משהו, היה סרט של דיסני שיצא לפני 100 שנה, אבל אתה כאילו מקלף את השכבה הזאת, ואתה פשוט רואה איך הכל מתחבר. הנה, אז שאלת, הנסיך הקטן, נכון, יש את הפרח שמכוסה בצנצנת, ואז אתה אומר, רגע, אבל הפרח הזה, הוא מוכר לי מאיפשהו, הרי גם ביפה וחיה, נכון? יש בדיוק את אותו פרח שמכוסה בזכוכית, ואז אתה שואל, מה המטען הזה? זאת אומרת, למה אנחנו מנסים להגן על הפרח? אז אלה לא שתי יצירות שונות, זה יצירה אחת. מה שיפה זה שבאמת, אז אתה מגלה שגם ההיסטוריה האנושית, גם כל פעם שהיא מעלה דימוי מחדש, זה לא רטרו, אלא זה באמת מתחדש. וזה המקום הכי מרגש, שאתה רואה שדימויים כל פעם מקבלים מטען חדש, ככל שהם מתקדמים. אז זה המקומות שהיה לי נורא כיף לגלות אותם אז, ובבלוג הם עדיין ממשיכים, רק... אלה התחושות שגרמו לך ליצור את הבלוג של שוליית הקוסם? כן, זה התחיל בתור זירוקס, כאילו פשוט עיתונים שהתפסתי בישיבה וחילקתי אנשים, שחלק מהם היו מתקשרים, כמו המאמר על רוג'ר רביט, חלק היו עזויים לגמרי. אני הרגשתי כאילו, אני בהיי, באמת, היה כאילו שלבים שבהם אני חטפתי ממש סוג של שגעון גדלות. זאת אומרת, פשוט, זה כמו במטריקס, שפתאום אתה רואה את המציאות, הכל מחובר, אז ככה זה היה לי, וכתבתי מאמרים נורא מוזרים על זה שצעצוע של סיפור, זה בעצם על רבי נחמן וזה, וזה מאמרים כאלה שאתה כותב אותם בלילה ובבוקר אתה קורא, ואתה אומר, מה להזזל? ואני לא ישנתי סמים מעולם, אבל נראה לי זה הדבר הכי קרוב שהיה, וזה אכן היה מגוחך. היום אני מנסה לתקשר יותר, ולכתוב דברים קצת יותר מנומקים ורציונליים, אבל לפעמים גם עדיין קורה לי. גם אצלי יש את התחושות האלה לפעמים בלילה, זה זמן שמעצים רגשות, ולפעמים אני חווה אותם הרבה יותר חזקים, ואז אני מתואר בבוקר, על מה עשיתי את כל הרעש, מה קרה כבר?
באמת יוצא איזשהו פן אחר, לדעתי לפחות בלילה, או בכלל זה אולי קשור גם למזג אוויר. כן, לי זה קורה בעיקר בשבתות, שזה הכי מתסכל, כי אני לא יכול לכתוב בשבת. אז כאילו, עולה בי איזה רעיון, פתאום אני מבין משהו, ואני אומר, יש לי הערה, אני מבין למה, לא יודע מה, למה בסינדרלה האפייה מסובבת, מוציאה את המקל ככה. ואז אני שבת שלמה צריך לזכור למה חשבתי על זה כדי לכתוב את זה במוצאי שבת. אז כמעט כל מוצאי שבת יש לי זמן של כתיבה, כי אני חייב להסביר למה האפייה בסינדרלה התנהגה כמו שהיא התנהגה. תגיד, ובתקופה הזאת שהתחלת להוציא את כל העלונים האלה ואת המידע שדיברת עליו לפני זה בישיבה עצמה, איך הסתכלו עליך? זה עבר להם טוב או שהם אמרו מי זה הזוי הזה, בוא נשלח אותו? זאת ישיבה של הזויים, זה עבר ממש בסדר. לגמרי, כאילו זאת ישיבה נאו-חסידית, יש שם נגנים, יש שם ציירים, אבל אני חושב שמה שהיה קצת מוזר אצלי, ואני עדיין לא פתור אצלי, זה שהרגשתי כאילו רעיונות קבליים, באמת מתחברים לי לעולם של האנימציה, אבל אני אף פעם לא הייתי טוב בלמוד קבלה. זאת אומרת, אני תמיד בשיעורי קבלה נרדמתי, והרב שלי אמר, אתה כנראה צריך להירדם. אז לא התייחסו לי כמשהו מוזר, אבל אני עדיין כאילו לא לגמרי, אצלי זה גם לא פתור העניין הזה של מה אני אמור גם לעשות עם זה. אוקיי, אז אני מרגיש את זה, אז אני כותב על זה, אבל איך אני הופך את זה גם כדי, אתה יודע, כדי להפוך להיות אדם טוב יותר, זאת כבר שאלה אחרת. זה קצת מתחבר לסרט שיצרת, הניגון, למקום שהוא יותר רוחני. נכון, כי אנחנו כלואים בעולם של חומר, וגם בניגון באמת, יש שם איזה מישהו שמחפש משהו רוחני, והוא מגיע לירושלים, ואפילו לבית המקדש, ואפילו לקודש הקודשים, אבל הוא שואל את עצמו, רגע, כאילו, מה אני עושה עכשיו? כאילו, זה אצלי ביד, אבל לאן ממשיכים מכאן? נכון, אבל אני חושב שזה לא נגמר אף פעם, זאת אומרת, זה באמת מה שנקרא בקבלה, רצו ושוב, זאת אומרת, זה תנועה שהיא קדימה, אחורה, קדימה, אחורה. אתה משיג איזה משהו, אבל ברגע שאתה נוגע בו, הוא כבר מת, ואתה צריך לצאת מחדש לחפש. זה לופ אינסופי. בוא נדבר קצת על השילוב בין כתיבה, הוראה ועשייה, שמבחינתך החיבור הזה הוא חשוב, נכון? כן, קודם כל, אחד הדברים היפים בהוראה זה שנתחיל הפוך. אנימציה יש בה מימד אינטואיטיבי. זאת אומרת, להרבה אנימטורים קשה להסביר מה הם עושים כשהם עושים אנימציה. זאת אומרת, איזה חוש אתה מפעיל? אוקיי, אז יש לנו את היכולת תזמון ופוזה, אבל זה הכל מתפרק, זאת אומרת, המקום ההוליסטי שבו כל האלמנטים האלה, אני יודע לצייר, יש לי חוש זמן, אני יודע מה זה אקטינג, אני לוקח את כל היכולות האלה, ובסופו של דבר יוצא ציור ועוד ציור ועוד ציור, ויוצא מזה תנועה. אז מאוד קשה לנו בעצם לתרגם את זה למילים. לי היו מרצים בבצלאל, שהיו אנימטורים מעולים חלקם, לא מכליל, והם לא ידעו לבטא במילים לסטודנטים, למה יש אנימציה שהיא טובה ויש אנימציה שהיא לא טובה. כי לפעמים באמת אין לנו מילים, אתה רואה כדור קופץ והוא לא קופץ טוב. אז, אבל למה הוא לא קופץ טוב? אתה מרגיש את זה, נכון? אתה מרגיש שזה לא מרגיש כמו שכדור קופץ טוב. אבל אולי זה ההבדל בין מורה ליוצר, שמורה יודע גם להגיד לך למה משהו לא עובד, ולא רק... נכון, רק הבעיה שלפעמים לוקחים מרצים לפי זה שהם אנימטורים טובים. ואני גם אומר לסטודנטים שלי לפעמים, גם אני לא חושב שאנימטור הכי טוב בעולם. אבל אני חושב שאני מרצה בסדר, זאת אומרת, לפעמים באמת היכולת גם להבין, לתרגם למילים, אבל גם סטודנט בסופו של דברים, הוא עושה כדור קופץ לא טוב, או דמות שזזה לא טוב, אתה חייב להסביר לו למה זה, מה ישפר את זה, האם זה להוסיף עוד פריימים, האם ציור אחד לא בעייתי, הברקדאון, וזה מאלץ אותנו בעצם לאבד התמימות. זאת אומרת, לקחת את משהו שהוא נורא אינטואיטיבי, ולהתייחס אל המפעל נקניקיות הזה, ולהגיד, הנה, ככה עושים נקניקייה. אבל גם זה לא הסוף, כי כמו שאמרתי, מרצו ושוב, בסופו של דבר, אנחנו חייבים לחזור למקום התמים והאינטואיטיבי. אף אנימטור, לפי דעתי, לא יוצר ממקום טכני לגמרי. כי אז מחשב יכול היה להחליף אותו, אני לא חושב שמחשבים באמת יוכלו להחליף אנימטורים אי פעם. וזה מהסיבה הזאת. יש כאן איזה מקום אינטואיטיבי שהוא נורא נורא חזק. אבל אוקיי, אני מבין הוראה ועשייה למה שאתה צריך לעשות, אבל למה כתיבה זה כזה חשוב? לא, אני חושב שכתיבה זה קשור לעניין הזה. אני חייב לתרגם את התחושות שלי למילים, לרעיונות. לא צריך לכתוב אותם, אפשר לבוא ולדבר אותם. טוב, נכון, אבל זה חלק מהחולשה שלי, זאת אומרת, תקשיב, אני אובססיבי לעניין. יש לי כמות של קטלוגים של מאמרים על אנימציה ועזרים ברמה מטורפת, ואני כל פעם שואל את עצמי, למה אני עושה את זה? אנשים בכלל מחפשים את זה, מוצאים את זה. אז אם תסתכלו בבלוג, יש קטגוריה של עזרים לאנימטורים, תמצאו שם טונה של דברים. אז אני אומר, אני נורא חשוב לי, כאילו אנחנו נמצאים בתקופה הזויה. מצד אחד יש המון מידע,
והוא כאילו נגיש, הוא לא נגיש. אנשים לא יודעים על כלום. עכשיו, לפעמים יש פערי שפה, זאת אומרת שאנשים נגיד לא קוראים מאמרים באנגלית, וצריך לתרגם, אבל לפעמים זה פשוט אשליה, זאת אומרת, יש המון ידע, אבל אתה צריך שמישהו יגיד לך, זה מאמר טוב, או זה, למשל סתם, עכשיו ראיתי שמישהי שאלה באיזה קבוצה בפייסבוק, על מאמרים, על עיצוב דמויות. ואתה אומר עצמך, מה, עיצוב דמויות? מלא אנשים כתבו על זה. ואז אתה אומר, לא, תחפש כמה אנשים כתבו מאמרים בעברית על עיצוב דמויות, לפי דעתי התשובה היא אפס. זאת אומרת, אנחנו נמצאים במצב הזו שיש לנו תחושה של מלאות, אבל יש ריק מאוד מאוד גדול. אז אני מנסה למלא את החלל האינסופי הזה, אני מודה, זה קצת מתיש, כאילו, כי כל פעם אני שואל את עצמי, למה? למה אני עושה את זה? למה אני עושה את זה? אבל פעם במאה שנה מישהו, לא, פעם בשנה מישהו אומר, יוני, המאמר שפרסמת מאוד עזר לי או משהו כזה, אז אני אומר, אוקיי, יופי, יש לנו את זה. דל, אבל אם היית לוקח את המאמר הזה ומקליט את עצמך, כמו שאתה מדבר עכשיו, ומסביר את הדברים האלה בווידאו, זאת שאלה, קודם כל עשיתי גם ולוג, עשיתי גם פודקאסט, הבלוג שלי קיבל המון וריאציות, מאוד די חובבניות, כי אני אוהב לעשות דברים איך שבא לי, אני לא מקצועי כמוך שדואג שהפודקאסט ייראה כמו שצריך, אבל המחשבה שלי בעיקר, כי אני רוצה שמישהו מקליט באינטרנט, נגיד ווק סייקל, איך עושים אנימציה, הוא יגיע למאמר, ששם יהיה דוגמאות, וזה משהו שאני חושב שבווידאו זה יחזיק מעמד לקצת זמן, אני לא יודע כאילו, אם מי יראה את זה נגיד עוד שנה, עוד שנתיים. ואני קצת בונה ככה 100 שנה קדימה. שמאמרים, גם אם סוף העולם יגיע, אני מתאר עצמי עדיין יהיו קיימים. אתה כבר 10 שנים עם הבלוג, נכון? כן. מה אתה מרגיש שהוא עשה? זאת אומרת, מה הפידבקים שאתה הרגשת? קיבלת תגובות שאמרת, וואלה, בשביל זה היה שווה? או שהיה מצבים שאמרת, מי בכלל, לא יודע, בכלל למה אני עושה את זה? אז קודם כל, אני זוכר את נקודת המוצא שלי. נקודת המוצא הייתה, see a need, feel a need. אין מי שכותב על אנימציה, אז אני אכתוב על אנימציה. היו כמה בלוגים בזמנו, היה של טלוטן, אנימטורית. היו ממש מעט בלוגים בעברית, שהם נראה לי כבר לא פעילים. היום יש הרבה יותר, יש אותך, דורון מאיר מעלה מאמרי וידאו, יש יותר פודקאסטים, לאו דווקא על אנימציה, אבל על כל התחום הקרוב. אבל פעם זה היה מאוד מאוד חסר. פידבקים אני מקבל מעט, אבל אני חושב שהשלב שבו הרגשתי שיש לי קוראים, זה שבעצם, נגיד, התחלתי לפרסם גם בפייסבוק, כאילו כל פעם שכתבתי מאמר פרסמתי אותו גם בפייסבוק, בדף של הבלוג, ועכשיו יש שם 2,700 איש שעוקבים. אז אני אומר, אוקיי, 2,700 איש בתחום כל כך, כי זה לא רק אנימציה, זה גם אנימציה עם כל הרעיונות שלי, זאת אומרת, אם בא לכתוב על יהדות ושוליית הקוסם על הסרט, אז אני כותב. ואנשים עוקבים, אז כנראה שיש בזה עניין מסוים. אתה בסדר אבל עם הקטע הזה, כי אני יודע שלהרבה אנימטורים ויוצרים יש בעיה קצת של שיווק עצמי. וזה שנכנסת לתחום הפייסבוק ואתה צריך לפרסם פוסטים, איך אתה מרגיש עם ה... בדיוק, זה קשור למה שאמרתי לך בתך, שאני שונא להיות ייצוגי, אבל המזל שלי שהבלוג אף פעם לא מותג. זאת אומרת, היום הוא מותג מבחינתי, אני מזדהה עם שאלת הקוסם, אפילו כשהשם הזה נבחר, שאחותי הציעה לי אותו, לא ידעתי כמה זה נוגע בי בנקודה עמוקה. אבל אני לא מרגיש כאילו איזה פסון שבא עם זה. אני כותב מה שבא לי, מתי שבא לי, בשפה שלי. לפעמים זה לא טוב, לפעמים אני לא בודק דברים שאני כותב אם אין שגיאות כתיב, או אם לינק לא עובד, או לפעמים אני כותב דברים שהם לא מספיק מתקשרים. יש לזה מחיר, אני חושב, כי זה תמיד נותן קצת תחושה חובבנית. מצד שני, אני אומר, אם הייתי הופך את זה לעסק שלי, אז כאילו, לא היו לי חיים, כאילו, גם לא הייתי נהנה מזה. גם לא בטוח שזה היה עוזר לי כלכלית או מקצועית יותר ממה שזה עזר לי ככה. ורוב הסיכום שזה פשוט היה מייבש אותי, כי הרבה בלוגים לא מחזיקים מעמד. זאת אומרת, הם נוצרים, יש איזו תקופה של התלהבות, ובום, נופל. ובינתיים, טפו טפו טפו, זה ממשיך. בכלל, כמעט כל דבר שקרה לי בחיים היה בגלל דברים שעשיתי לא מכוונות מסחריות. הייתי חבר בקבוצת מאיירים דתית שקוראים לה ארמדיל, וזה הוביל לדברים, הבלוג הוביל לדברים, דברים שאני מפרסם סתם מובילים לדברים, כל המחשבה הזאת באמת שאתה צריך כאילו רק לקדם את עצמך דרך הקריירה ולשכוח מזה שאתה אדם יוצר, זה משהו שנראה לי אין עליו מספיק דגש. שזה עולמות מקבילים, אבל זה נורא קשה, כי זה אומר, נגיד סתם, לעבוד משרה מלאה, לגדל ילדים ולצייר בערב. אנחנו, כאילו, זה קשה. אני רוצה להחזיר אותך קצת לתחום של הלימודים. בסוף עשית את זה די בתקופה האחרונה, לפני שעברת לעבודה החדשה. ואני גם כמישהו שמלמד, שמרצה, אני רוצה לשאול אותך מה לדעתך חשוב כמרצה. איזה תכונות חשובות למרצה?
וואו, אוקיי. טוב, זאת שאלה טריקית, כי אני חושב ש... אוקיי, כי אני כראש מחלקה, ההנחיה שלי למרצים, בעיקר, זה למצוא את הנקודה שלהם. זאת אומרת, אם אתה לא מעביר את מה שאתה מעביר בפשן, וכי זה מעניין אותך, ומעניין אותך ללמד את זה, אז זה הדבר העיקרי. זאת אומרת, אל תלמד משהו רק בגלל שזה היה הקורס הפנוי באותו זמן. עכשיו, מעבר לזה, היו דברים שאני למדתי על בשרי. אני התחלתי דווקא מהמקום ההפוך, של ממש למד מהפשן שלי. לימדתי קורס פילוסופיה לאנימציה לשנה א', וזה היה נורא. ולקח לי זמן להבין שההרצאות שלי, כמה שהן מעניינות אותי ומגניבות, והערך שלהם לסטודנט, בעיקר בשנים הראשונות, הוא נמוך מאוד. ועם הזמן, הדגש עבר בדיוק למקומות האחרים, שזה מה שדיברתי עליו מקודם. להצליח להסביר במילים מה צריך לעשות, זאת אומרת להיות מנומק ולדעת לתרגם רעיונות מופשטים ואינטואיטיביים לכללים ולשיטות שאפשר לעבוד איתן. קצת לצמצם את עצמך, אפשר להגיד. מאוד, מאוד, אבל זה לטובת הסטודנטים. אבל אני, את הביטוי האישי שלי אני צריך למצוא במקומות אחרים. והדבר הנוסף זה התרגילים, שגם זה משהו שבהתחלה די זלזלתי בו, כי אני אדם שתמיד אוהב ליצור. אני לא צריך שיתנו לי סיבה ליצור, אני לא צריך תרגיל. אבל סטודנטים, הרבה מהם לא כאלה. שוב, בטח בשנים א' ב', הם צריכים תרגילים, לפעמים אפילו מאוד מאוד מוגבלים, כדי לפרוח. ולי זה קשה לתת להם תרגילים כאלה. תעשו לי 4 שניות של דמות שאומרת משהו מאוד מאוד מסוים, זה מחרפן אותי. אבל הם צריכים את זה. בתקווה שבאמת בשנים היותר מתקדמות, ג' ד' הם יוכלו כבר להרגיש מספיק ביטחון. אבל אני חייב לומר שיש קורס אחד שבו זה עבד לי מצוין, וזה סטורי בורד, זה הפתיע אותי. המרצה לסטורי בורד עזב, אז אני אמרתי, טוב, אז אני אלמד סטורי בורד, והתאהבתי בקורס הזה. כי הוא היחיד שמצאתי בו אחדות באמת מלאה, בין המקום של להיות מאוד מאוד יצירתי, אבל חוקים. כי זה קולנוע, יש לך חוקים, שוטים מסוימים, צריכים, עובדים יותר טוב משעותים אחרים, עריכה, אקטינג של דמות, אבל באותו זמן אתה יכול לדבר על כל הדברים הכי מגניבים, כמו הזדהות עם דמויות, מסע הגיבור, מה זה מצלמה, איך אנחנו מרגישים מצלמה, עם פריים, קומפוזיציה, דברים כיפים נורא. נשמע הרבה תיאוריה מאשר המקומות האחרים שהם יותר... אבל זהו, שזה לא תיאוריה, זה מה שיפה, כי אתה יכול להראות את זה מתבטא נורא נורא בקלות. אתה יכול לדבר על הפילוסופיה של המצלמה, אבל אז אתה מראה איך ביפה וחיה, יש שוט מסוים שצולם מזווית מסוימת, ואתה אומר, וואלה, זה. זה לא באמת תיאוריה. זה פשוט להסתכל על מאחורי הקלעים של העשייה, כי הרי כל הרעיון הוא שכשאנחנו רואים סרטים, אנחנו תמיד נהיים תמימים. אנחנו לא אמורים לחשוב תוך כדי סרט איך העורך עבד, כי אנחנו פשוט נהנים. אבל זה חלק מהכיף וגם הבלגן של ללמוד קולנוע ואנימציה, זה שאתה מצד אחד תמים ואתה נהנה מסרטים, אבל אתה גם אומר, רגע, למה נהניתי? כי הייתה פה בחירת מצלמה מוצלחת, כי היה פה מבנה של דמות נכון. סתם, אחת הדוגמאות שאני אוהב להביא זה שביפה וחיה, בהתחלה מוריס היה אמור להיות, לאכול את הארוחה של ביאר גסט. אפילו כבר עשו לזה אנימציה עם פנסיל טסט. ופתאום עשו שם הקרנה, ואחד לא זוכר, אנשי הצוות אמר, חבר'ה, אתם תהרגו אותי, אבל הם שרים לדמות הלא נכונה. וזה נורא נורא יפה לראות סטודיו כל כך גדול, שלוקח קטע אנימציה שלם, זורק לפח, מתחיל מההתחלה, כי הדמות הנכונה צריכה לשמוע את זה. אז אותי זה מרגש הדברים האלה, זה כאילו זה לא תיאוריה. אתה רואה איך דמות מסוימת עוברת משהו מסוים, וזה נכון לה. וכשאתה רואה את הסרט, יכול להיות שהיית נהנה אותו דבר אם היית רואה את מוריס שומע את השיר הזה. אבל זה לא היה נכון באותה מידה. התחבר לזה מהנקודה שבדרך כלל האנשים שאנחנו נחשפים אליה, האנשים שאנחנו נחשפים אליהם זה מי שאנחנו רואים בפרונט. השחקנים, אם זה שחקני קולנוע או דמויות ראשיות, אבל אין באמת איזשהו ייצוג לאנשים שמאחורי הקלעים אף פעם. ומי מי היה מעורב בכל התהליכים האלה, ויש להם אותו חלק בדיוק ביצירה, אם לא יותר לפעמים. לגמרי, לגמרי. זה חלק מה ש... אני חושב שזה גם מה שמתסכל. מצד שני, הרבה אנימטורים בחרו במקצוע הזה בגלל שהם לא בפרונט. כי הם אוהבים את זה, את להיות בבית ולצייר וזה. אבל כן, גם על זה אנחנו משלמים מחיר, אבל אני חושב שגם זה יוצר איזה קליקה כזאת של... למשל, אני אוהב לראות פנסיל טסט. זה גם אותו דבר. זאת אומרת, אנשים לא אוהבים לראות סרט שהוא מלא באפקטים וזה. ואני אומר, רגע, חבר'ה, תראו את היפה והחיה, אבל תראו איך זה ציור בעיפרון של גלן קין.
כאילו, כן, אנחנו נמצאים כאילו בשני המקומות, אנחנו שיפ שפטרס, אנחנו נמצאים בשני המקומות, גם מאחורי הקלעים וגם כצופים תמימים. הסטריאוטיפ הזה של האנימטור שיושב עם עצמו והוא לא נחשף לעולם, הוא לא באמת כזה נכון, כי בסוף עובדים בצוות. קודם כל, אני חושב שזה כן נכון, כי בסטודיו עובדים בצוות, אבל הרבה פעמים תיכנס לסטודיו, הרבה פעמים זה אנשים עם אוזניות, עם זה, ולא, אל תפריעו לי. הדבר השני זה שאתה רואה את זה בפסטיבלים לאנימציה, וגם בכנסים של האיגוד, או בכלל, אין מספיק. זאת אומרת, אנימטורים בדרך כלל לא יצאו מהבית כדי לפגוש אנימטורים אחרים. אנחנו קצת, כקהילה, אנחנו קהילה קצת מיזנטרופית. אם אנחנו מדברים על אנימטור שהוא חלק מאיזושהי עשייה, לא יוצר משהו לעצמו. גם אם הוא יושב עם האוזניות שלו במשרד, אז אחרי כמה שעות יגיע אליו הבמאי והם יצטרכו לשוחח ויצטרכו להבין אחד השני ולתקשר. נכון, אבל זה הופך אותנו ליצורים חברתיים? כאילו, לא, כאילו, אתה צודק שאנחנו אנשי צוות, אבל עדיין נראה לי שהאופי שלנו, לא יודע, טוב, אולי אני מכליל באמת. אם אני חושב על האנימטורים שהם באמת טובים, הם עשו אנימציה בעיקר, הם לא בהכרח כולם מציירים, או השתתפו בבימוי, הם בורג מסוים, בורג אולי חשוב, אבל עדיין בורג במערכת. המקומות היחידים באמת, כמו שאתה אומר, שבן אדם יושב בחדרים החשוכים עם עצמו, זה יצירה שהיא עצמאית. וזה, אני חושב שהוא, אין הרבה הזדמנויות כאלה בחיים שאנחנו באמת עושים משהו שהוא רק עצמאי. אז אני חושב שהסטריאוטיפ הזה הוא לא כזה מדויק. אז אולי אני משליך, כי הרבה מהסרטים שאני עשיתי, עשיתי כפרילנסר, לבד. ביימתי, חוץ מהעיצוב, ביימתי, ערכתי, כתבתי תסריט, עשיתי סטורי בורד. השאלה אם אתה, הכלל לא יוצא מהכלל. אז כנראה, לפי מה שאתה מתאר, כנראה אני יוצא מהכלל. אבל לא עכשיו, עכשיו כבר לא. עכשיו אני חלק מסטודיו, The Moving Company, ואנחנו ארבעה אנשים, אז כן. זה אוויר, משב רוח מרענן להיות עם עוד בני אדם, ובעיקר כאלה נפלאים. חושב למשל שהתהליך שלך שאתה מעורב יותר בחלקים מפרויקט, יותר בהפקה, ולא רק אנימציה בסוף. מאיפה זה בא, מאיפה זה נובע? למה לא להגיד אני רוצה להשתפר כאנימטור? למה חשוב לך לדעת גם תסריטאות וגם בימוי וגם מצלמות? תקשיב, זאת שאלה שאני מוטרד ממנה, כי אני באמת לא רואה את עצמי כאנימטור כזה טוב ונורא בא לי להיות, אבל אני כן גם, זה בדיוק הבעיה, אני הכל, אני באמת הכל. אני אוהב להיות סטורי בורדר. בכלל שאני עוצר אותך, אולי זה גם הסיבה, אבל שבגלל שאתה לא מתרכז בתחום אחד, אז אתה מתקדם לרוחב בכל המקומות, ואז... אבל גם אם הייתי מתמקד בתחום אחד, התחום הזה היה אנימציה קלאסית, ואין בזה, אין תעשייה של אנימציה קלאסית בארץ. אני מתכוון frame by frame, traditional. אז זה טוב שבחירה נכונה, כלכלית, להתמקד בפלאש ובבימוי ובסטורי בורד וברעיונות. אבל חוץ מזה, נגיד לסטודנטים, אני לגמרי חושב שללמד סטודנטים לפי איזה בורג אתם תהיו במערכת, זה זוועה. זאת אומרת, אני לא מבין אנשים שהולכים ללמוד רק תחום מאוד מאוד מסוים באנימציה. אנימטור חייב קצת לגעת בסיפור, בדמויות, במשחק, מלא דברים. בוא נעצור שנייה לנקודה הזאת. אתה אומר בעצם שלדעתך אנימציה זה צריך להיות 4 שנים אם לא יותר, ואתה פחות מאמין בקורסים קצרים של שנה, שנתיים. לא, ברור לי שיש אנשים שזה מתאים להם. לפעמים אנשים שעושים הסבה מקצועית, או אנשים שהם באמת מה שמעניין אותם זה למדל. מותר לי להגיד דברים חופשי, אני חושש. לפעמים אנשים מעלים מודל של דמויות מוכרות. אני אומר, לקחת דמות, מידלת אותה. למה אתה רוצה שכאילו, אוקיי, זה לא שאני מזלזל. אני מעריך מידול טוב, אני מעריך טקסטורה טובה ורנדר והכל. אבל חבר'ה, באמת משזה נהייתי עם אנימטור, אז כנראה שיש אנשים שכן. זאת אומרת, באמת האנימציה כארט וכהאנרגיות האלה של להחיות דברים ולספר סיפור, לא בוער בהם, סבבה. אבל אני חושב שמי שכן זה נוגע בו, להתמקד רק בכלי טכני, את זה אני לא יכול להבין. אפילו כזה, הרי מה רעיון להיות סטודנט? הרי אתה יכול לראות טוטוריאלים, חלק מהרעיון זה להתבשל קצת, לספוג סרטים שלא היית נחשף אליהם אחרת, להתנסות, מישהו אצלי שלומד קלאסית, חייב לעשות גם סטופ מושן, למה? כי אנחנו לא באמת יושבים על איזה נישה, אחרי, גם הטכנולוגיה משתנה כל הזמן. הפכת מישהו להיות אפטריסט מצוין, מחר אפטר מת ויש תוכנה אחרת. מה נשאר? היוצר נשאר, וזה מקום שאנחנו צריכים לתפתח. אם אני בא ואני אומר, אני עכשיו רוצה להיות אנימטור, אוקיי, אני רוצה להיות אנימטור, דו-ממד.
למה אני צריך ללמוד את כל הדברים מסביב? הרי אני יודע שזה מה שאני רוצה לעשות, זה שאני אלמד סטופ מושן, או קורס תסריטאות, שבסופו של דבר אני רוצה לעסוק אך ורק באנימציה, גם שאני אגיע למקום עבודה מסוים. אז זהו, אז אם אתה, כשאתה אומר אני רוצה לעסוק רק ב... זאת אומרת, אם אתה מוכוון קריירה נטו, ומה שחשוב לך זה להיות האנימטור דו-מימד הכי טוב שיש, אולי זה מה שנכון לך. אני אנימטור סטופ מושן גרוע, אבל אני מתרגש מלהחזיק חומר ביד. זאת אומרת, כשאני מקנה בסטופ מושנרים, אני מקנה בזה שהם יכולים להביא ריח וחומר וטקסטורה, שטלטיסט לא יכול ואנימטור דו-מימד לא יכול. בטלטיסטים אני מקנה על תנועת המצלמה שלהם. זאת אומרת, כל דבר שאתה נוגע בו, אז אתה הופך להיות מה שנקרא אומן רב תחומי, גם אם אתה לא תעסוק בזה. אז אתה פשוט הופך להיות אדם יותר עשיר, תאר לך שאתה באמת, הרי, שאתה, נגיד, מרשים לך לצייר רק עם שלושה צבעים. פתאום בא מישהו ונותן לך עוד צבע. עכשיו, יכול להיות שזה צבע שאתה לא תשתמש בו. אבל כבר היחס שלך לשלושת הצבעים שיש לך הוא אחר. כי אתה, כי החשיבה שלך יותר עשירה. אתה בעצם אומר שאתה לא יודע מה שאתה לא יודע. לגמרי. ובאנימציה באמת אנחנו, זה התחום הכי בינתחומי. הרי אדם לא נולד אנימטור קלאסי. אדם נולד קודם כל אנימטור. הוא יכול להיות סטופ מושנר, מלא דברים, גם הוא יכול לא לעשות אנימציה ועדיין להיות אנימטור. למה? כי, לא יודע, הוא עושה קומיקס ומרגישים שם שהוא אנימטור. ואפשר לראות את זה לפעמים. מי יש לו את הפוזות, נגיד, ביור, שהוא בא מאנימציה, סתם לדוגמה, או צבעוניות מסוימת. אז כן, העושר הזה הוא משהו שלגמרי, לפי דעתי, יוצר אנשים אחרים, שאני אומר לסטודנטים, גם לפעמים סטודנט בא לא בא ללמוד קורס מסוים, אז ייתן לי. אני אומר, אתה תלמד את זה, גם אם זה לא ייתן לך כלום. אתה תיגע בדברים, אתה תריח, אתה תהפוך להיות אדם אחר, גם אם זה, אפילו אם תגלה, שלמדת, לא יודע מה, דוקו, וזה דבר שאתה הכי שונא בחיים, אתה עדיין השתנית. כי אתה תדע שאתה לא אוהב דוקו לפחות, ואז תגלה את עצמך יותר. נכון. ורוב הסיכויים שבקורס הזה, זה לא קורס חובה במנשר, אבל רוב הסיכויים שאתה תראה סרט אחד שיכול להיות שהוא ישנה את החיים שלך. וזה לא היה שווה את זה? אתה יודע, זה מזכיר לי שלפעמים אני נכנס לכיתה עם סטודנטים, למשל אני מלמד אותם אפטר, ואז הם אומרים לי כמה מהם, אני רוצה להיות ממדל, זה מה שאני רוצה להיות. ובמהלך השנים אני כל הזמן שם לב שא' רוב האנשים בכלל משנים את המקצוע שלהם תוך כדי. אנשים שנכנסים עם א' בכלל עושים ב' בסוף. והדבר, ועל סמך זה אני אומר להם שיש לנו לפעמים נטייה, כי גם לי זה קורה, לבלבל בין קושי עם חומר חדש לבין האהבה שלנו אליו. ואני חושב שעד שאתה גם לא נותן הזדמנות באמת ועובר סשן ארוך באותו תחום, אתה בכלל לא יכול לדעת על עצמך. זה קצת להיות שחצן, זו מילה קצת קשה אולי, אבל להגיד אני לא אוהב משהו, מבלי בכלל לעבור בו שנייה, בכלל ללכת בדרך הזאת. נכון, זה לגמרי. עכשיו, זה יותר מזה כשאתה באמת נזכר שסטודנטים הרבה פעמים באים לאנימציה, כי יש משהו שהם נורא אוהבים, שהרבה פעמים זה אנימה או דיסני. ואם אתה לא, אם הם לא ירשו לעצמם לעבור איזשהו תהליך של טעם נרכש, שפתאום לאהוב, לא יודע, אנימציית סטופ מושן הונגרית, אז הם, כן, הם אף פעם לא יגלו באמת למה הם נועדו. הם פשוט ינסו להיות משהו שביפן עושים פי אלף יותר טוב. וזהו, וייצרו שם. ואני מגלה באמת הרבה פעמים אנשים בסוף הקורס מגיעים אליי. וואי, תקשיב, ממש התאהבתי בעולם הזה. ואני רוצה להתחבר לעוד נקודה שדיברת עליה, שאמרת שבסוף תוכנות נעלמות. וזה משהו שהוא חשוב, וזה לדעתי גם צריך להגיד גם כלים נעלמים. והרבה פעמים שאני למשל מלמד, אז אני זוכר שלימדתי איזשהו נושא מסוים, ואז הדגמתי מה אני עושה, וסטודנטית שאלה אותי, רגע, תגיד, עשיתי איזשהו קו ובחרתי לו את האובי. ואז היא אמרה לי, רגע, תגיד, איזה מספר כתבת באובי של הקו? אז אמרתי לה, זה לא משנה. זה לא משנה, למה צריכה לזכור את זה לפי איזשהו שלבים, תנסי להבין את ההיגיון, האם בחרתי בקו עבה בגלל שכל העולם שלי הוא קווים עבים, או כי כל העולם שלי קווים דקים, לא יודע, תשאלי את עצמך למה עשיתי את זה, אל תשאלי אותי איך עשיתי את זה. אבל אתה יודע, זה מצחיק, זה נורא אנושי, כי גם אני רואה אצלי, כשאני רואה נגיד מאייר מדהים באינסטגרם, מעניין אותי באיזה טוש הוא משתמש. עכשיו זה מגוחך, כי לא בגלל זה נראה נהדר. נדמה לי גם ג'ון לסיטר, הידוע לשמצה, אמר פעם שכאילו שהיה את התלת מימד. אז הוא אומר, חבר'ה, תפסיקו להתלהב מזה של התלת מימד.
אתם עדיין אנימטורים, אתם עדיין יוצרים, אתם עדיין מספרים סיפור ודמויות והכל, כאילו, אז עכשיו יש כלי חדש ומגניב שכולם עפים עליו, אבל מתי שהוא ירגעו, והנה, אנחנו רואים, השתלת ממד היה ב-CO, מבחינת איכות של סטוריטלינג, כשהוא התחיל, כאילו, כשפיקסר התחילו, ומאז אנחנו בירידה, גם טכנית, זאת אומרת, דברים נראים הרבה יותר נוצצים, אבל מבחינת ארט, מבחינת עניין של דמויות וסיפור, זה רק הולך ומתדרדר, וזה חלק מהעניין. מתאהבים במשהו, ואז אומרים, אוקיי, אבל שכחנו כבר מה אנחנו אומרים לעשות איתו. בגלל זה צריך לגדל אנימטורים. ואני חושב באמת, ברגע שאתה מלמד אסטרטגיה ולא תוכנה, אז כמו שאמרת, אפשר לקחת את זה ולהטמיע את זה במקומות אחרים גם. ואז הידע הזה הולך איתך, לא משנה על מה אתה עובד. בגלל זה אני תמיד מנסה ללמד, שישאלו אותי למה, שלא ישאלו אותי אף פעם איך. עכשיו, אני לא זוכר עד איזה משהו שרציתי להגיד, אבל לא משנה. מה, אבל אולי באפטר, כי נגיד, המרצה אצלנו לאפטר, אז באמת היא כאילו, חלק מה שהיא מלמדת, היא מלמדת ללמוד. כי גם אם עכשיו יש סטודנט ממש חרוץ שרשם הכל, אבל עוד שנה, עוד שנתיים, פתאום הוא יצטרך למצוא משהו, שיצא איזה פלאגין חדש, היא לא תהיה שם בשבילו. אוקיי, אז א', הזכרת לי בדיוק את מה שרציתי, לא יודע איך הגעת לזה במקרה ממש. רציתי לדבר על העניין של הכתיבה, כי הרבה פעמים באמת אני יושב, ואני יודע על עצמי שלי למשל קשה לכתוב מה שאומרים לי וגם להקשיב. אז אני תמיד ממליץ, תעזוב הכל, תנסה להבין את ההיגיון שאני אומר לך. אם אחרי זה תשכח איך להגיע איך לחצתי או איפה הכפתור, עזוב אותך, זה שולי. אתה תמצא את זה, אתה תמצא את התשובה, אבל תנסה להבין למה הדרך שבחרתי בללכת בה. לגמרי. דרך אגב, אם אמרת לגבי דברים ששיניתי במהלך ההוראה, אחד דברים שהכנסתי הרבה יותר זה עבודת כיתה. בדיוק מהסיבה הזאת, כי סטודנט ששומע מה הוא אמור לעשות, ואז הולך לארוחת ערב, ואז זה, ויומיים אחר כך מנסה ליישם את זה, אז הוא איבד את זה. זאת אומרת, לפעמים אנחנו צריכים באמת להקות בברזל ולהיות בדינמיקה הקבוצתית הזאת בזמן אמת, כדי שדברים באמת ייכנסו. ואם אני מדבר לא. איתך באמת על התהליך שעשית בשש שנים האלה, איזה דברים שהסקת ושינית תוך כדי, לגבי המערך של השיעור, סיפרת שהכנסת יותר תרגילים גם תוך כדי, אבל מה שינית בעצמך כאיך שאתה מגיש את ה... הדבר הכי כואב לגלות שלפשן יש שהוא מוגבל. זאת אומרת, אם אני נורא אוהב אנימציה, אני יכול להדליק סטודנטים, אבל זה לא מה שיהפוך אותם להיות אנימטורים טובים. זאת אומרת, אני נורא שמחתי על האנרגיות שלי, אני עדיין סומך עליהן, כי אני חושב שיש ערך למרצה שמתלהב ושמח במה שהוא עושה. אבל מצד שני, זה לא מחזיק. זאת אומרת, אני צמצמתי את ההרצאות שלי, כי אני אוהב לדבר ולפתוח רעיונות וזה. אבל אם זה לא אפקטיבי, אם זה לא תורם לסטודנטים, אז אני אדבר פחות, ואנחנו יותר באמת ניצור בכיתה, ויותר ניתן הערות על תרגילים. ונכון, כמו שאמרת מקודם, זה לצמצם את עצמי, אבל אולי זה חלק מה שמרצה צריך לעשות. לפנות מקום. דבר עליך כיוני, איך הגישה שלך השתנתה באמת בפן הזה? אם הבנת שהתשוקה היא לא תמיד מספיקה, מה הוספת? אז קודם כל, כבר לא, ידעתי גם שבגלל שידעתי שהתשוקה במלא יש לי, אז יכולתי להעביר את הפוקוס. זאת אומרת, אז להשקיע באמת בלבנות תרגילים נכון, ושיהיו ברורים, שהכיתה הוראה יעברו. כי אז מה עוד? זאת אומרת, כאילו באמת, סתם, נגיד, אני מביא איזה רעיון, אז אני חייב להוכיח אותו. אז אני צריך לאסוף את הדוגמאות הכי טובות מתוך סרטים שמוכיחות את הדבר הזה. אז זה עבודה שהיא טכנית קשה, כי אתה צריך באמת לברור בפינצטה שוטים, ולראות אם אפשר לראות את התהליכי העבודה עליהם, ואם אפשר לחשף לצורת חשיבה של היוצר, כדי להעביר את זה בצורה הכי טובה. ולפעמים כן, זה על חשבון הפשן. איך התמודדת עם משמעת למשל? זה בעיה. זה בעיה. וואי. אני לא טוב בזה. אני מרצה מאוד מאוד אבהי, באמת. אני הייתי נורא סלחן. אז יש את המודע גם לדברים הפחות טובים, זה... לא, אבל אני מרגיש שזה אחד מה שאני הכי מצטער עליו. זאת אומרת, אלה זה גם יתרונות כמובן, אבל אם סטודנט בא ואומר, לא הבאתי כמעט כלום, או לא התקדמתי, עוד שבוע, עוד שבוע, אז אני לא יודע, אני לא יודע מה לעשות, כי אני נורא מרחם עליו, אני אומר, כי גם, אני לא מכיר דבר כזה. זאת אומרת, אני... נורא אהב לעשות אנימציה, אז נורא קשה לי, אז אני חושב שאם סטודנט לא עשה משהו, זה כנראה כי הוא באמת לא יכל, זה בלוף, כי לא כולנו בנויים אותו דבר. אבל אני עדיין לא מצאתי איך להכריח אותם, כי אני לא אוהב גם לאיים, אני לא... אני פשוט אומר להם, חבר'ה, זה התקופה שלכם. אני יודע מניסיון שזה לא באמת ככה. זאת אומרת, אנשים באים ומשקיעים את מיטב כספם,
ועדיין לא נותנים את מה שהם צריכים. לגמרי, ולפעמים זה גם הולך ביחד, לפעמים ככל שסטודנטים, אני יודע את זה מתחומים אחרים, שלפעמים כשסטודנט משלם יותר, אז הוא עוד יותר חושב שמגיע לו תואר. כאילו למישהו אכפת מתואר, בעיקר בתחום כזה. נכון, זה תופעה שאני, שוב, כי אנחנו מורעלים. וקשה לנו להבין אנשים לא מורעלים, אבל בקורס סטורי בורד זה באמת היה אחרת. גם הייתי נורא נורא נוקשה איתם, זאת אומרת, הייתה משימה כמעט כל שבוע, ועשיתי רישום כל שבוע, בלי איומים. אבל היה ברור שמי שלא עולה על הרכבת, לא יבין כלום. זה שעשית רישום, אמרת, אני מתייחס לזה הפעם. אני לא מעביר את זה. אבל זה גם הקצב, כי חלק מהבעיה באנימציה, נגיד בקלאסית, שנורא קשה גם להגיד במה לבוא, עם מה לבוא עוד שבוע. כי יש אנשים שמתאים להם להתחיל מקיפריים, יש אנשים שרוצים לעשות סטרייט פורוורד, ולא בא לי להגיד להם איך הם צריכים לעשות את האנימציה. אז הרבה יותר קשה לבוא בדרישה מאוד מאוד ספציפית, עוד שבוע אני רוצה לראות מה. יש כאלה שצריכים להתחיל מעיצוב דמות, יש כאלה שצריכים לבוא מסטורי בורד. אבל בסטורי בורד זה הרבה יותר קל, כי יש משהו מאוד מאוד ספציפי שחייבים לבוא איתו עוד שבוע, ואחד מה שהכי הפתיע אותי, שבסוף השנה של קורס סטורי בורד, ראית את השינוי. זאת אומרת, אנשים שבאמת הגישו תרגילים, פתאום הביאו לך בום של פרויקט סיום. היה אפילו פרויקט אחד, שבהגשת סוף שנה, לקחו אותו להפקה. זאת אומרת, כפיילוט לסדרה. הנושא שלהם בסוף שנה היה לעשות פיילוט, רעיון לסדרה, בסטורי בורד, באנימטיק, ואורח בקהל, ואחר כך הוא מתקשר אליי ואומר, אני רוצה באמת להפיק את זה. אז זה היה כאילו, וואו, כן, זה היה ממש הפתעה ו... כן עשית איזשהו שינוי, אז למה בכל זאת אמרת שאתה קצת מצטער על ה... לא, אז אני אומר, בסטורי בורד, איכשהו, כל הכוכבים הסתדרו בשורה. זאת אומרת, עברתי איזה שינוי מלא, וגם נורא התאים לי ללמד את זה. אז אני אומר, בקלאסית, זה הרבה יותר קשה. כי אני לא אוהב להגיד לסטודנט איך להתמודד עם שוט. כאילו, כי אני בעצמי לא יודע אם יש דרך אחת מסוימת לעשות את זה. יש כאלה שצריכים straight forward, כי ככה המוח שלהם עובד. ואם הם יעשו keyframes, תצא להם אנימציה גרועה. אז זה מאוד קשה, זה כאילו הופך את כבר כמעט פרטני. זאת אומרת, מה נכון לכל סטודנט בנפרד? ואז אתה... אבל זה איפשהו נותן... זה מערער את האיזון, ברגע שכל אחד יעשה מה שמתאים לו. זאת אומרת, נכון. אני למשל בא תמיד בגישה, שוב, אני, אתה יודע, כמובן, כל אחד יש לו את הדרך שלו, אבל אני בא בגישה של, אתה תלמד איך שאני חושב, תכיר את זה, ואז תבחר מה לעשות. אם לא תרצה להמשיך עם זה, אני אקבל את זה. אבל זה לא, גם כבמאי, זה לא האופי שלי. כשאני בדרך כלל עובד עם אנשים, אני קשה לי להגיד להם מה לעשות. אני אומר להם, אם אתה, למשל, ביצרת ניגון, יניב תורם, הוא הביא את הארט, אני כמעט ולא כיוונתי אותו למשהו מסוים. כאילו, רציתי שיהיה התאמות, אבל אמרתי, אם זה מי שאתה, אם ככה זה מרגיש לך וככה אתה מצייר 200 רקעים, כי זה תכלס עבודה רצינית בשביל סרט עצמאי שדל תקציב, אז לך על זה. אז גם לסטודנטים, כאילו, אני מרגיש קשה לי להגיד להם, תעשו מה שאני עושה. ספר לי קצת על התקופה החדשה, אנחנו ממש עוד שנייה נסיים, אבל איך הולך במקום החדש? אוי, אז קודם כל, זה מצחיק. זה קשור למה שדיברנו קודם לגבי איך שדברים מובילים לדברים. כי הקריירה שלי מעולם לא הייתה מתוכננת. דברים כל הזמן התגלגלו. אני זוכר, כשסיימתי את הלימודים, אני הייתי התפללתי שחרית, פתאום אמרתי, אוקיי, עכשיו אני מוכן לקבל את העבודה הראשונה שלי. אז מה שאני זוכר זה ששנייה אחר כך הטלפון צלצל, וחיפשו אסיסטנט לוולסים בשיר, אסיסטנט של המאייר, של דוד פולונסקי. זאת אומרת, יש איזה מקום כזה שאני, אתה יודע, דברים קורים, אז גם פה אני כאילו אמרתי, אוקיי, אני חייב לעבור לשלב הבא, כי אני כבר אחרי גיל 40, ואני, קריירה בהוראה זה לא משהו מאוד, באנימציה, זה משהו מאוד נישתי בישראל, ואני לא יכול לבנות את זה שזה יחזיק אותי עד גיל 70, ואני צריך משהו חדש. וסיפרתי על זה לנדב ארבל, שהוא חבר שלי, אז אמר, היי יוני, הסטודיו שלי רוצה להתרחב, מה דעתך? זה היה ככה. ועכשיו אני והוא, חוץ מבקורונה, שעכשיו אני מהבית לצערי, אבל אנחנו עובדים בסטודיו בצופית, ויש לנו גם שני אנימטורים שעובדים איתנו בצוות, למרות שהם עובדים בדרום והם מגיעים פעם בשבוע, אבל אנחנו, כאילו, אנחנו סטודיו שהוא חצי פיזית וחצי וירטואלית, שהיום נראה לי כל סטודיו עכשיו עוברים למודל הזה באיזושהי צורה, בעל כורחנו. אבל עדיין, סטודיו קטן שעושה טונה של פרויקטים, ממש, המון. בעיקר לחול, בעיקר בנושאים חינוכיים. אז אני אומר, הצד הערכי מאוד חשוב,
גם לי וגם לכל האנשים האחרים שם בצוות, זאת אומרת לעסוק באנימציה חינוכית ושתורמת לעולם, אז יש שם גם עניין באמת לא רק של אנימציה, איזה כיף אנחנו עושים אנימציה, אלא גם אוקיי, אבל את מה היא משרתת? אבל איך ההרגשה שלך שם בנישה החדשה, זאת אומרת בעולם החדש הזה? זה עולם חדש לגמרי. קודם כל אני לומד מלא דברים, כי זה נגיד ניהול הפקות, אוקיי? אז בדרך כלל אני ניהלתי את עצמי בתור פרילנס, ויש בי צד שהוא מאוד מאוד, מאוד אינטואיטיבי גם בזה. זאת אומרת, יש לי יכולת לנהל זמנים. אתה רוצה לברוח מטייטלים כל הזמן והם חוזרים אליך, זה מצחיק. לגמרי, לגמרי. אפילו היום שלחתי, אנחנו עובדים עם אלון רותם שעבד איתי על ניגון. והיום שלחתי לו הודעה, אז הוא אומר לי, רגע, מי שלח לי הודעה? יוני או יוני מזה? אמרתי לו, אני גם לא יודע. אני לא טוב בזה, כן. אמרתי לו, אני... מה החתימה במייל אומרת? אז פתחתי עוד מייל, כן. אוי, זה נורא, אני שונא את הדברים האלה, אבל מה שכיף זה שאנחנו מייצרים סוג של פסון, כי זה סטודיו, וזה סטודיו שעושה סרטים בינלאומיים, אבל עדיין אנחנו יוני מהבלוק, כאילו זה נדב, וזה יוני, וזה עוד יוני, וזה אשר. אנחנו משתדלים מאוד כאילו לדעת מתי אנחנו לובשים את החליפה המקצועית, ומתי אנחנו קודם כל אנשי מקצוע ובני אדם ומנסים ליהנות. ולמשל, לנדב שהוא המנהל של והסטודיו הוא שלו, מאוד חשוב לו שימי ראשון אנחנו מקדישים ללמוד משהו חדש, לראות סרט, ללמוד משהו חדש. אז אתה יודע, זה אופי של סטודיו, זה משפיע הדברים האלה. אני לא כל מקום עבודה משקיע בלהשאיר אומנותית. טוב, אז סבבה, אז יש לי רק עוד משהו אחד לסיום. אתה הראשון שהולך לחוות את זה, אני מכניס פינה חדשה. פינת השאלה המוזרה. איזה כיף. למה קוראים לך דק אקדמי? שאלתי אותך כבר. אבל זה קטע מאוד של אנימטורים. טוב, השאלה שאתה שואל אותי, אוקיי. כן, זו שאלה שאני שואל אותך. אתה יודע מה? זה גם רעיון, ואתה תשאל אותי גם. גם רעיון. אז השאלה היא, אם היית ירק או פרי, איזה ירק או פרי היית? ולמה? לא יודע, אמרתי לך, אני אדם ויזואלי, אתה אומר לי את זה, אני ישר קופץ לי פיקל ריק. אמרתי, אבל אם אני אגיד מלפפון ריק, אז היא שמעה כאילו סתם, אז אמרתי, מה קרוב למלפפון? לא, אז קישו, כי אני לא אוהב להיות פיקל ריק. אתה רואה, בגלל זה צריך... להשאיל מאנשים אחרים, אבל להכניס את הטוויסט שלך. טוב, אז תודה רבה, יוני. תודה רבה לך, ובאמת, אני חייב לומר שאני מה זה שמח שיש עוד אנשים שעוסקים בדבר הזה ומפיצים את האהבה שלהם ואת הידע שלהם, אז אני מאחל לך שגם אתה תחגוג 10 שנים לבלוג הזה. תודה. תודה שצפיתם, אם אהבתם את הסרטון, מוזמנים לכתוב לנו כאן בתגובות למטה, וכמובן לא לשכוח להירשם לדאקדמי, אם לא אהבתם, פשוט תתביישו לכם, נתראה בסרטון הבא, שיהיה גוד דאק לכולם.